האם צריך לעשות חיסון קורונה? תשובה: כל פעם שיש חיסון חדש מתחיל שוב אותו ויכוח, לעוס וממוחסר ומשעמם, אם לעשות חיסון או לא. זה התחיל בחיסון הראשון לפני 225 שנה נגד אבעבועות שחורות, והתחכמו לומר זה לא טוב, אתה מכניס רעל לבן אדם, זה מסוכן, בלה בלה בלה. בינתיים בזכות החיסון הבעבועות השחורות נעלמו בעולם. מחלה נוראה ואיומה. אלא עכשיו הבעיה מאוד החמירה של ההתנגדות לחיסונים בגלל מה שנקרא פייק ניוז, כלומר ידיעות כזב של פיזור שקרים למרצה לשליש ולרביע, למטרות פוליטיות וכל מטרה אחרת. תמיד היו פייק ניוז, אבל עתה זה הרבה יותר מסוכן בגלל הרשתות החברתיות. הסיכון פי שלוש. א', זה מופץ תוך שנייה אחת, ב', זה מופץ למיליארדים, ג', רשתות חברתיות זוכות לחסינות בפני החוק, אי אפשר לתפוס אותם על שקר, מה שהם כן העיתונאים וכו' וכו'. בגלל הפייק ניוז כל עולם הידיעות הפך לג'ונגל, לאלמא דה שיקרא של דיסאינפורמציה. לכן חובה על כל אדם להיות מאוד מאוד ביקורתי ולבדוק כל ידיעה אם יש לה מקור אמין או לא. אומנות הפייק ניוז היא מאוד מחוכמת, היא מערבבת שקרים עם גרעין של אמת ומבצעת הצמדות זדוניות. דוגמה: החיסון נגד קורונה מכיל פוטסיום קלורית, עברית אשלגן קלורי, KCL. בית אשלגן קלוריד מוזרק לנידונים ללב, למוות, כדי לעצור את הלב. הבנתם? לא הבנו כלום, כי פוטסיום קלוריד יש גם במזון כתחליף מלח. אז מה? תלוי במינון. דוגמה דומה: א', ציאניד הוא רעל נורא והיום, ב', יש ציאניד בשקדים, בתפוזים ובתפוחים. אז מה? כלום. אל תאכל טון שקדים, זה מאוד מתוחכם. או עוד: שוב אדם נוסף מת אחרי חיסון. נכון? רק שכחו לומר ששני מיליון מתו בלי חיסון. לכן צריך לדעת, חיסון זה מציל החיים הכי גדול שהמציאה הרפואה. הוא ותיק, הוא בטוח, הוא זול,
הוא יעיל, הוא הציל עשרות מיליונים. אמנם יש אנשים שאסור על פי הוראה רפואית להתחסן, אז הם זוכים למה שנקרא חיסון עדר. הפייק ניוז גורם לאדישות, להססנות, ומתוך כך למוות. יש מגפת קורונה, ויותר מזה, יותר מסוכן, יש מגפת פייק ניוז. ידיעה מעניינת. הנגיף של הקורונה אינו מדביק. מי שמדביק זה הבן אדם. אם הנגיף הוא יושב במקום, הוא לא ידביק אף אחד. אנשים מדביקים אחד את השני. במדינות כמו טייוואן, ניו זילנד, ברגע שהתגלה בן אדם מקורונה, מיד סגרו אותו לחלוטין, נעלם הקורונה. פשוט מאוד. כמובן, אין לסמוך על החיסון לבדו. כי הוא בטוח 95%. כלומר, אחד מ-20 נפגע על אף החיסון. ובמדינת ישראל יש יותר מ-20 אנשים. כאילו בישיבה פה יש יותר מ-20 אנשים. בית, החיסון מציל שאדם לא יידבק. אבל לא ברור שהוא מציל שהוא לא ידביק אחרים. גימל, המוטציה הבריטית הרבה יותר מסוכנת. ותיתכנה עוד מוטציות, ולא בטוח שהחיסון פועל. לכן, חייבים להמשיך בשלושת אמצעי הזהירות. הלוהמה, מסכה טובה מהודקת, שתיים, מרחק חברתי של 2 מטר, כלומר 400, ורחיצה. וכמה שאפשר להיות בחוץ. הדבקה בפנים היא פי 20 מאשר הדבקה בחוץ. עכשיו, יש רופאים שמפיצים שהחיסון מסוכן, לא מועיל, בלה בלה בלה. כמה יש כאלה? 1, 2, אולי 10. אבל יש 10,000 רופאים שאומרים שזה בסדר גמור. אבל לא עושים וממחזרים כמו כל פייק ניוז. אף על פי שדעות הרופאים האלה הם דעת מיעוט, וכל טענותיהם הוכחשו. לא משנה. חוזרים על זה, חוזרים על זה. כלומר, הרופאים האלה, 10, הם חכמים, הם רציניים, הם מוסריים, הם ביקורתיים, הם מדעיים. אבל כל 10,000 הם טמבלים, לא מבינים ברפואה, הם לא ביקורתיים, הם לא למדו מדע, ומקבלים כסף שוחד מהחברות התרופות. הבנתי. ולכן, זו מחלה. כולם חוכמולוגים, כולם רופאים, כולם גיבורים, כולם אהובים, כולם קדושים, כולם טהורים, וכולם פותחים את פיהם. אז צריך קצת שכל,
קצת ענווה, קצת ואהבת לך כמוך. כי כמו שאמרנו, לא הנגיף מדביק, האדם מדביק. אם אדם הוא לא אכפת לו להידבק, אז שלא ידביק אחרים. כדברי התוספות בבא קמא, שיותר ממה שאדם צריך להיזהר לא להינזק, עליו להיזהר לא להזיק לאחרים. הטענות נגד החיסון הזה הם שלושה. א', התנגדות לכל החיסונים שבעולם. גם לחיסון הזה. התנגדות אידיאולוגית, אל תכניס רעל בגוף. ידוע, אתה מכניס טיפה רעל כדי להציל מהרבה. זו תשובה של תפארת ישראל במסכת יומה פרק ח' לפני 225 שנה לגבי החיסון נגד הבובות שחורות. האם מותר לאדם להכניס עצמו בסכנה קטנה שהחיסון מת אחד מאלף כדי להציל את עצמו מסכנה גדולה? תשובה, כן. קל וחומר ממה שאדם שורר חברות טובע בנהר צריך לקפוץ להציל אותו, אף על פי שבזה הוא עובר סיכון מסוים המציל, אבל השני הוא בסכנה גדולה מאוד. קל וחומר כדי להציל את עצמו. ולפני זמן מה אמרו שחיסון מסוים גורם לילדים אוטיזם, עקב זה הפסיקו לחסן הרבה, והרבה ילדים חלו ומתו. שכוח, תודה רבה. אף על פי שדברי הרופא הזה הוכחשו לחלוטין. בכל זאת זה לא עשה. טענה ב', לא תהליך האישור היה מהיר מדי. תמיד חיסון זה 10 שנים התהליך. עם בדיקה ועוד בדיקה, ופה לקח רק שנה. מכן דילגו בשלבים. איזה שלבים דילגו? אתה מוכן לומר לי איזה שלב דילגו? לא דילגו כלום. עשו יותר מהר. אז למה תמיד עושים יותר לאט? כי תמיד יש אדמיניסטרציה שמעכבת. ופה הלך מהר. פה קיבלו תקציבים של מיליארדים. אז זה הלך מהר. אבל לא דילגו על שום שלב בבדיקות של יעילות ושל החיסון. זה טענה ב'. טענה ג', החיסון הזה הוא מסוכן ותופעות לוואי בלה בלה בלה. אבל כבר חיסנו מיליונים. ולא גילו שום דבר. אז מה אתה מבלבל? האותיות. השיטה שנקראת mRNA. כלומר, messenger RNA. ריבונוקלאיד אסיד. messenger. היא חדשה. זה נכון. היא בעלת 10 שנים, אבל היא נוסתה על בעלי חיים. זה הפעם הראשונה שמנסים אותם על בני אדם. הפייזר והמודרנה זה בנוי על זה. אנחנו רגילים לשיטות הישנות ששמים נגיף או חיידק מוחלש כך שהוא לא יכול לעשות כלום. או נגיף שהוא או חיידק שפועל על בעלי חיים ולא על בני אדם. ואז בן אדם מפתח נוגדנים. אבל המסנג'ר, RNA, זה הרבה יותר מחוכם. מכניסים לגוף דבר שדומה
ל-DNA. ולכן אתה נותן לו להיכנס, במקום להילחם. כשהוא בתוך התא, הוא משתלט כנהוג על מנגנון השיעתוק, היצירה, נותן פקודה לייצר את העטיפה של הקורונה. הקורונה, ראיתם על הציורים, זה עיגול עם כל מיני שפיצים. השפיצים הם מפתחות שפותחים את התא ונכנסים בפנים. הוא נותן פקודה לייצר לא את הקורונה, אלא רק את השפיצים. מיד, הגרעין של התא יוצר נוגדנים כדי להילחם. אבל בשביל שהשפיצים הם לא מסוכנים. אבל הוא מזהה את זה, זה שפיצים של קורונה. ואז יש לו נוגדנים. זה מאוד מאוד מחוכם הדבר הזה. אבל זה פועל. הקיצור, אנחנו לא רופאים, ופתאום אמרנו, כולם רופאים, כולם יודעים את הכל. זה קצת ענבה, קצת שכל. בכלל יש אמרו שאין קורונה. כן, אין קורונה. אז מה שמתו בעולם 2.5 מיליון, זה בגלל שהתעקשו חזק מדי, משהו כזה. באמת. לך לבקר בארץ, בבית חולים מחלקת קורונה. רק כך איתך חובש, שיטפל בך אחרי שתתעלף ממה שתראה. מה זה? כל זה בגלל הפייק ניוז. זה הכל שטוף שקרים מהבוקר לערב. המומחה הגדול, העולמי, זה היה טראמפ. זה שקרן שאי אפשר לתאר. וגם באנגליה, ברקסיט, לצאת מן האיחוד האירופאי. האיחוד האירופאי עולה לנו מיליארדים. נכון. רק שכחו לומר שהוא מכניס לנו עוד יותר מיליארדים. והכחישו את זה, והכחישו את זה. לא, זה לא, לא משנה. משקרים בנצח מחושה. הרוסים, הם היו שקרנים מעולים. רק טראמפ עלה להם. משקרים שם בלי סוף. פעם בישיבה של האום, אמר, לא יודע, נשיא רוסיה, אני אומר לכם, אין לנו נשק גרעיני. אין לנו נשק גרעיני. הראו לו תמונות שצילמו שיש נשק גרעיני. אז הוא אמר, אז יש לנו נשק גרעיני. מה יש? ניסה, לא עלה, לא עלה, לא. לא מתרגש, שום דבר. זה שקרנים שם. אי אפשר לתאר. אבל עכשיו, על ידי הפייק ניוז, כולם נעשו שקרנים עוד הרבה יותר גדולים. לכן, להיות מאוד ביקורתי. לא להאמין שום דבר. וכמו כל דבר, ללכת על פי רוב הרופאים. יחס הרופאים שמחייבים לשוללים הוא, לא יודע, 1 על 1,000. הרופאים. וכל הארגונים בעולם, כל ארגוני הרפואה, כל משרדי הבריאות, כל מכוני המחקר, כמו בארץ מחקר דוד, מרכז דוידסון, שבמכון ויצמן, כולם אומרים, זה בסדר, החיסון קורונה. הקיצור, אפשר להתחסן, עכשיו כבר מחסנים מגיל 16, הטרגדיה היא כזאת, הרבה לא באים להתחסן, נשארים להם מנות, זורקים לפח.
כי אסור לשמור למחרת. אנשים אומרים, אני לא זכאי לחיסון. האם מותר לי ללכת לקבל חיסון בסוף היום? נו, בוודאי, ממילא יזרקו. הוא לא זכאי, הוא לא בגיל, הוא לא יודע מה. זה איך אנשים מאמינים בשקרים בעלמא דשקרא. כמובן, שכחתי את העיקר. כל פעם שיש קונספירציה, זה קונספירציה. כלומר, יצרני החיסון טוענים שצריך, מרוויחים מיליארדים. קונספירציה ב', הם גם המציאו שיש קורונה כדי למכור את הקונספירציה ג', הם הפיצו את נגיף הקורונה כדי לזה. וכמובן, כמו בכל קונספירציה, היהודים. היהודים עשו כל זה. מה זה כל זה? מה זה משנה? העיקר היהודים. היהודים, הם מרוויחים כסף מהחיסון וזה, האנטישמים מחכים ומשחילים אותנו בפנים. טוב, אם כבר השחילו אותנו בפנים, אנחנו רגועים, זה קונספירציה רגילה. כן? יש חובה להתחסן, כדכתיב, ונשמרתם או לא נפשותיכם. קל וחומר לנפשות אחרים. אז אנשים כבר שואלים שאלות למדניות. האם מי שלא מתחסן, יש לו דין רוידף, יש לו דין עבריין, שלא מצטרף למניין. עזבו אותי מהשאלות. חייבים להתחסן, ונשמרתם לנפשותיכם. רפו ירפא, רשות לרופא לרפא, שולחן ערוך מצווה לרופא לרפא, חובה לרופא לרפא, וגם כמובן, חובה לבן אדם להתרפא. רבי ישראל סלנטר, הרופא נתן לו הוראות, הוא קיים. אמר אותו רופא, אני זוכר רב אחד, קראו לו ליפקין, רבי ישראל ליפקין מסלנטר. הוא התייחס להוראות שלי כמו להוראות של הדת שלו. זה לא מספיק, הדברים האלה. זה לא עובדה שבארץ, בלי הסגר, לא הצליחו לעצור. אבל זה לא מועיל. כל הריחוק החברתי, כל כך הזה, זה עדיין לא 100%. הוא עלול בכל זאת להידבק ולהדביק אחרים. שום דבר לא 100%. בכל המדעים שבעולם. אבל זה מועיל הרבה. טוב. כדכתיב, חסין קדוש. נהל הדתך.